מוגלי. מוגלי. ילד קטן, חמוד וצחקן, הלך לאיבוד בג'ונגל המסוכן. משפחת זאבים מצא אותו מיד, כן זהו גיבורנו, מוגלי הנחמד. מוגלי. מוגלי. בג'ונגל המסוכן חיות מדליקות. בגיר הפנתר שחור, בלו הדוב הדוב, הכלה המנהיג, ללה זאב החצופה. ולורי הדואגת למוגלי מכל צער. מוגלי. מוגלי. ספר הג'ונגל סיפורים על חיות, הצטרפו אלינו ובואו לראות. מוגלי הקטן וכל החבורה בחוויות מרתקות, ללא הפסקה. מוגלי. אתה גנבת את מזון החירום של הלהקה. נכון, נכון, נכון. זה נכון. עליכם להקשיב לדבריו של בקוס. מוגלי, היית שותף לעבירה הזאת עם בקוס? מה זאת אומרת? הפסיקו! בשעת חירום, מי שגונב את המזון לשעת חירום, עונשו מוות. וכולכם יודעים זאת היטב, נכון? אנחנו נגלה עכשיו מי יקבל את העונש הזה. אז אני שואל את מוגלי ואת בקוס, הקשיבו וענו לי בכל הכבוד של הזאבים. מי מכם גנב את מזון החירום של הלהקה? אני לא גנבתי. גם אני לא גנבתי. אם כך, אנחנו מבקשים מכם להיות נאמנים לחוק. הדחה? מנהיג יקר. מאחר שאיננו יודעים מיהו הפושע, אין לאפשר לחשודים להישאר בלהקה עם כולם. אבל זה... אבל... למה? אני יודע מי הפושע. מה? בגירה, ראית את הפושע? לא. הפושע הוא שד. שד? בדיוק. כאשר הטרף נעשה נדיר, השד מגיע מיד. לפני הרבה זמן שמעתי כמה וכמה שמועות על השד. הייתה להקה אחת של קופים. מה קרה? כאשר הפירות האהובים שלהם נכחדו לגמרי, נעלם מלאי הפירות שלהם והם נותרו בלי מזון. הלהקה חשבה שאחד מהם אכל הכל בעצמו. ואלה היו מעשי השד? אכן כך. בתוך כמה שניות נעשה כל אחד מהלהקה אחוז בדיבוק השד, והם הרגו זה את זה. סיפור עצוב. עצוב, אבל אמיתי מאוד. אכן, אלו מעשי השד. אבל כיצד הוא נראה? אי אפשר לראות אותו או להריח אותו. זה יצור נוראי שיכול להופיע בכל מקום. מה עלינו לעשות כדי למגר את השד מתוכנו? אם כל אחד מכם יזכור את גאוות הזאבים, השד ייעלם מעצמו. או, כולכם התאספתם. קרה משהו מיוחד? אנחנו רק משוחחים קצת על השד הנוראי. דרך אגב, היכן היית אתה עד עכשיו, פרגס? בגירה! הלכתי לנוח קצת באחת מן המאורות הריקות, משהו לא בסדר בכך? כלל וכלל לא. מוטב שגם אתה תיזהר מהשד. ובכן, נסו להתעודד קצת. הטרף ישוב כאשר יפרחו הפרחים האדומים במישור, והטרף יהיה רב מאוד, כמו בחלום. באמת? כן, באמת. איילים שחורים וחומים, כולם יחזרו אל המישור הירוק.
מתי כבר יופיע הטרף העצום שעליו דיבר סבא פרגס? אם יימשך כך המצב, כולנו נרעב למוות עד שהטרף ישוב. בקוס, התעודד. אני בטוח שהטרף ישוב בדיוק כפי שאמר סבא פרגס. כן, אבל האם דיבר אמת? אין שום סיבה שחבר של אבי ישקר. בלו, איכן היית כל הזמן הזה? הייתי בג'ונגלים אחרים לחפש קצת אוכל. הג'ונגל המזרחי ריק לגמרי, ולא נשארו אפילו אגוזים. מדוע אתה נראה מוטרד בגיר, אה? ובכן, יש בחור אחד שמטריד אותי. מטריד אותך? אני כל כך רעב. מה זה? סבא פרגס! זה אתה, מוגלי. אתה נהדר. התכוונתי לקחת זאת למנהיג. תודה לך, אני אעשה זאת. שפנים, 5 שפנים. בסדר, אל תיתנו להם לברוח, בזהירות. אלה קיפודים. אני מקווה שהטרף אכן ישוב. סבא פרגס, חברו של אבינו, אמר שכך יהיה. אין שום טעות. אני מניח, אין שום דבר שנוכל לעשות עכשיו אלא לקוות ולהחזיק מעמד. בדיוק כפי שחשבתי. מגירה, בבקשה, תן לי ללכת. אתה רואה שאני זקן, זאב זקן שבקושי יכול לצוד. אני אוהב את הלהקה, ואני לא רוצה שהם יגבעו ברעב. מי זה שם? עזור לי, בבקשה, גרש מכאן את השד השחור, בבקשה. מגירה, פרגס. אקלה. מנהיגו, עזור לי, הצילו! הקשב! מהר, עזור לי, הבחור הזה ניסה לגנוב את מזון החירום! אוי, לא! מוגלי, הגעת בדיוק בזמן, ניסיתי לעצור אותו, אבל פתאום הוא... בבקשה, עזרו לי, עזרו לי, עזרו לי! בבקשה! בגירה, האם זה נכון? בגירה! בגירה הוא חבר יקר שלי ושל הלהקה. אם כך, כיצד יכול היה? פרגס הוא חבר ותיק של אבי. אין שום סיבה שחברו של אבי ישקר. אני זאב, כיצד לא תאמינו לדבריו של אחד משלכם? אני הוא חברו של אלכסנדר. חכו רגע, לא יכול להיות שבגירה עשה את זה.
אני מבין. בבקשה, אל תתקרבו. איני רוצה לנעוץ את שיניי בכולכם. בסדר. אל תראה עצמך בינינו. אני מבין. פרגס, מוגלי מאמין בך. אל תבגוד בו. בגירה! סבא פרגס, תודה לך שהגנת על מזון החירום שלנו. בואו נאכל לפני שזה ייעלם. בגירה לא היה עושה דבר כזה. הקשיבו כולכם, מזון החירום יחולק. אמהות מניקות יאכלו קודם. מוגלי, אני בטוח שזו טעות. אבל... מוגלי, בוא לכאן מהר, האוכל שלך יאכל. מוגלי! נרדוף אחריו. תנו לו ללכת. אני חבר הוותיק של אלכסנדר. הכל בסדר, אני אצא למסע משלי. או, היי בלו. הבט בו, איזה יופי של ג'ונגל. הוא שונה עכשיו לגמרי. עכשיו גרים בו רק הטובים. כן. אתה יוצא למסע בלי להיפרד מאף אחד? אני מבין. אבל הקשב בגירה, אם תצא למסע ואם לא, מוגלי ילמד הרבה דברים בעצמו. מוגלי עדיין רק ילד. כשהוא יגדל קצת בלו, תוכל ללמד אותו בעצמך. לא תודה, לא תודה. אתה באמת חושב שאני רוצה ללמד את מוגלי לחשוד בחבריו? בוא בגירה, בוא, הישאר ותראה כיצד מוגלי מנצח את השד. אתה באמת יכול לצפות בו כאשר הוא נפצע? האמת היא שאין לי ביטחון עצמי מספיק. עכשיו אתה בטח לא תעזור לי לרדת למטה. אחרי ששכנעת אותי לעלות למקום גבוה כל כך. אך, בגלל זה אני שונא פנתרים שחורים. אני בא! הפושע אינו יכול להיות בגירה. אז אולי הוא סבא פרגס. סבא פרגס הוא חבר ותיק של אבי. אם כך, מי הוא הפושע? אתה חושב שזה השד שעליו דיבר בגירה? אני לא יודע. איזה פרצוף מפחיד! זה השד! האם מוגלי הפך להיות שד? אני מכיר את אופיו של השד בגירה. אין כאן אף אחד. כולם יצאו לצוד. מוגלי, מישהו מתקרב. זה סבא פרגס! או לא! לא, לא, אל תלך! מוגלי! סבא פרגס! אוי, לא. סבא
סבא פרגס, מדוע? מוגלי, אני באמת זאב רע מאוד. אני נודד משום שנזרקתי מהלהקה. אפילו אני עבדתי כשהייתי צעיר. עמדתי בראש ורדפתי אחרי טרף למען הלהקה והילדים. אבל כשהזדקנתי ולא יכולתי לרוץ, לא נותר לי מה לעשות. בחור זקן שלא יכול אפילו לצוד, הוא חסר כל תועלת. אני מוכרח ללכת. אני יודע היטב שאסור לגנוב את מזון החירום של כולם. אני יודע, אינני יכול לסבול לקבל חלק שווה לאחרים כשאיני יכול אפילו לעבוד בשבילו. ומה בקשר לידידות עם אבי? המצאתי את הכל. פעם אחת הוא הציל אותי כשהייתה לי בעיה, זה הכל. מוגלי! פרגס! מוגלי, זה אתה בכל זאת! שטויות, מוגלי אינו הגנב. השד מופיע כאשר אין טרף והוא גדל בקרבכם. מנהיג! מנהיג יקר! כל החברים, אני מצטער! מוגלי! אינך רציני! מוגלי! זה אני. אני הוא שגנבתי כל הזמן את מזון החירום. מוגלי! מדוע? בקירה! בלו! מוגלי, אתה בטוח שאתה גנבת את המזון? כן. מנהיג! פרגס, בבקשה, היה בשקט. זו בעיה פנימית של הלהקה. אתה מכיר את החוק, נכון? סבא, הוא הודה בעצמו. מוות זה מוגזם מדי, אתה לא... או, זה חמור יותר ממוות. האם אתה באמת עשית זאת? מוגלי, מהיום אינך חבר בלהקה. ואינך זאב כלל. מוטב שתצא מג'ונגל הזאבים ותבלה את שארית חייך כיצור חסר גאווה. עכשיו, לך. אשאר זאת להקלה. אני יודע. אחרי הכל, טוב שנשארת. מוגלי! מנהיג יקר, אני בטוח שנפלה כאן טעות. המשפט הסתיים. כולכם שובו אל מאורותיכם! סבא! אני חושב שהפעם השד הסתלם. הטרף שלי, מוגלי! עזור לי, מוגלי! מהר! סבא פרגס! מהר, מוגלי! מהר, מוגלי, פגע בי כפי שעשית קודם! השד! תצא לפגוע בך, סבא פרגס! מה, מה אתה רוצה שאני אעשה? או, בגיר הזה לא הוגן! בגירה! אני חושב שהשד נעלם, הקלה. זה בדיוק כפי שאמרת. פרגס היה אחוז בדיבוק של השד הנוראי, אבל בזכות מוגלי ובגירה שהופיעו בזמן, הוא נעלם. אנחנו יכולים להירגע. ס...
סבא פרגס? תודה לך, מוגלי. שוב ניצלתי בזכות אלכסנדר. הביטו! הפרחים האדומים! וואו! סבא פרגס! הפרחים האדומים! הטרף חוזר! סבא פרגס! הוא יצא למסע, מוגלי. תוכל לפגוש אותו שוב, משום שהוא חברך הטוב. חברי הטוב. הטרף יחזור בקרוב. היה שלום, מוגלי. תודה על הכל. רמאי זקן, אני אלווה אותך קצת. תודה, בגירה. אין בכך שום דבר. כל חבר טוב של מוגלי הוא חבר טוב שלי. בקוס! זה מוגלי! מה? מה שחשבתי! לא, לא אני! מוגלי